אז קודם כל אני ככה מודה לבורא העולם שבכלל הגענו ליום הזה. השותפים שלי לדרך, הראשון שהאמין בכלל שאפשר לעשות את זה, גדעון מארי. באמת ככה נתן יד ועשה איתי את המסע הזה יחד איתי, אני והוא ביחד. הגענו לכאן. השותפים האחרים שלנו, ברוך ויעקב, אגב יעקב זה הישג מטורף לכל הדעות. לכם בכלל, עכשיו לכם בכלל שהאמנתם בזה, שאפשרים, אפשר להגיע לשם, אפשר לעשות את זה. מכאן ואילך העבודה מתחילה מחר, להראות את הכוח שלנו בעיר הזו, את הכוח של האחדות, ואני מאמין שהכוח הזה יביא שינויים שלא ידענו עד היום. אני מאחל לנו דרך הצלחה. אמן. וממחר עבודה קשה מתחילה. תודה רבה לכולם.